שעת צהריים במדרחוב בן יהודה שבירושלים, קשה להתעלם מנוכחותן של ארבע סיירות של משמר הגבול, שזה עתה נכנסו למשמרת. שנה הקו 947, משם זה הכל ברקע של אנשים. ודאי נתקלתם בהן ברחוב, הן מביטות ימינה ושמאלה, בוחנות כל פרט במרחב הציבורי. הן נמצאות בחזית של כל אירוע שמתרחש בחוץ, בחנות ובתחנת האוטובוס. האזרחים הם כאילו, הם באים וסומכים עלינו, סומכים על זה שאם עכשיו יהיה פיגוע או כל דבר כזה או אחר, אנחנו נבוא ונטפל את זה, ואנחנו נבוא ונגן עליהם ונשמור עליהם, ובגלל זה אנחנו פה. כל דבר שקורה, שזה קשור לפחה, זה מגיע בשנייה. זה יכול לקרות כל הרגע, כל בן אדם שעובר לידי יכול לעשות משהו. שתי דקות לתוך המשמרת, בקשר, מתקבל אירוע. מה קורה? כגור איך הוא רגע לצד הזה? הם היו שטועים, חפק סיירות ניגש אליהם והעיף להם את השתייה, את האלכוהול. דיברנו עם המודיע, הגענו למקום וזיכרנו אותם מול מסוף והכל תקין. קיבלתי. רק לפני שלושה שבועות יחידת הסיירות של משמר הגבול עלתה לכותרות. ראיתי בן אדם נכנס עם סכין שהוא ניסה לצקור. בזמן סיור שגרתי הן קיבלו קריאה על פיגוע בתחנה המרכזית. בלי להסס, הן חתרו למגע, הביאו לחיסול המחבל ומנעו פציעות חמורות יותר של עוברי אורח. אנחנו שומעות צעקות של פיגוע, פיגוע, משטרה, סכין, מחבל. באותו שנייה כולנו שלפנו את הנשקים. ואיך ההורים הגיבו, נגיד, אחרי הפיגוע, עדן? אמא שלי התקשרה אליי ישר, היא דאגה. הסברתי לה שהכל בסדר ושכולנו ברוך השם בריאות. יחידה מורכבת מנשים בלבד, שאומנם אינן מוגדרות לוחמות, אבל כלל לא מרגישות שונות מן הלוחמים שבחיל. אני חושבת שזה כבוד להיות סיירות, ואני חושבת שהתפקיד שלנו באמת משמעותי, וזה שאנחנו רק בנות רק מעצים את היחידה שלנו. לפעמים זה קורה לנו שבאים אלינו אנשים שהם 2 מטר או כפול מאיתנו, אני חושבת שדווקא שם אנחנו מוכיחות עצמנו למה, כאילו, למה הסטיגמה הזאת היא לא נכונה, ולמה אם זה רק נשים זה לא אומר שאנחנו לא יכולות לבוא ולטפל אירועים ולעמוד מול אנשים ולהראות את הביטחון שלנו. השוטטות של הסיירות יחד במרחב הציבורי מזמנת להן לא אחת גם הערות פוגעניות וזיזול מצד אזרחים. חוויתי אישה אחת שהתחילה לקלל אותי באמירות גזעניות, חוויתי מלא דברים בשטח, עם הזמן צוברים ביטחון. הרבה פעמים הסתכלו עליי כי אני בחורה, הסתכלו עליי בצורה אחרת, כאילו היא לא סתם שוטרת, היא סתם חיילת. פוגע? זה מעליב? לא, זה לא פוגע, כי זה לא משנה מה הם אומרים, אני אעשה את העבודה שלי, אני אתקדם איך מה שאני צריכה לעשות. הם יכולים להגיד מה שבא להם, ואם הם מתחילים להגזים, אני אבוא ואגיד להם. פעם אחת בדקנו 3 חשודים, שאחד מהם התחיל להסתכל עליי, והוא התחיל להגיד להם, שותף שלו, שוואי, איזה שווה היא, ואיזה כוס איתי, והיא ככה וככה. וזו סיטואציה לא נעימה, וזה הכי כאילו, אם בתור אזרח, הייתי מגיבה אולי שונה יותר. אבל בתור שוטרת, כאילו אין מה לעשות, זה התפקיד שלי. תודה, תהיה בריא. אבל מצד השני, הציבור מרעיף עליהן הרבה אהבה. אתן אלופות. תודה רבה. אל תוותרו לאף אחד, אני הולכת בחופשי בעיר. בגללכם. שווה, זה, אה? שווה. ברור. כל יום מחדש. זה רק גורם לכך שאתה רוצה להמשיך לעשות את העבודה הזאת ורוצה תמיד כאילו לתת את הטוב ביותר שלך. היתרון של אנשים ביחידה שלנו זה בעצם גם מצד אחד, אם צריך להשתלט על חשוד או לבצע מעצר, הם עושות את בצורה יוצאת דופן. מצד שני, גם להיות באינטליגנציה רגשית, גם לתת את השיח הנעים לעזרה. אתמול, בטקס סיום הקורס של היחידה, סיירות זכו למילות הערכה על פעילותן ממפקד מג"ב ניצב אמיר כהן. רק לפני כ3 שבועות זיהה צוות סיירות מחבל דוקר אזרחים. סיירות הביאו לניטרולו של המחבל באומץ, בנחישות ומקצועיות, ובכך הצילו חיי אזרחים רבים. סיירות יקרות, השטח רוכש פעילות וממתין לכם. אני שולח אתכן למשימה בלב שקט וביד בטוחה. צאו לשליחותכן לשלום וחיזרו לשלום. עם התמיכה הזאת ובעיקר עם הרבה אמונה בעצמן ובמטרה, הם יצאו מחר ליום נוסף של הגנה על ירושלים ועלינו.